התנהלות כלכלית מאוזנת. מה קשור התנהלות כלכלית מאוזנת? מה אתה, אלון גל? לא, כבודו במקומו מונח, אבל הנושא הזה מספיק חשוב בשביל שהוא ייכנס להרצאה. מה זו התנהלות כלכלית מאוזנת? בעצם תחשבו על טבלה. בצד אחד יש את כל ההכנסות שלנו, כל ההכנסות נטו של משק הבית. כמה משק הבית מכניס כל חודש לעובר ושב. בעמודה השנייה יש בעצם את כל ההוצאות. עכשיו, זה קצת טריקי. יש את כל ההוצאות שכולנו משקללים או מכירים בהן. יש את הארנונה, חשבון חשמל, מים, גז, אינטרנט, נכון? כל החשבונות הרגילים האלה, החודשיים, כל ההוצאות החודשיות, קניות, דלק, כל ההוצאות מחיה, כלכלה, סופר, זה גם יחסית ברור. אבל מה שהרבה אנשים שוכחים לעשות זה לדבר על ההוצאות השנתיות. אם יש לנו רכב, אנחנו יודעים שהולך להיות ביטוח וטסט, טיפול, כל הדברים האלה זה הוצאות שהולכות לקרות השנה. אנחנו צריכים לשקלל אותן, את כל ההוצאות האלה, חודש בחודשו. אם אני יודע שהביטוח רכב שלי הוא 6,000 שקלים בשנה, זאת אומרת ש500 שקלים בחודש אני צריך לשים בצד. ואז שמגיע המועד של הביטוח, אני לוקח את ה6,000 שקלים ומשלם אותם. אם אני רוצה לטוס לחול, לגיטימי. אני צריך להגדיר מהו התקציב השנתי שלי לחול, ולהפריש כל חודש את הסכום המתאים. יגיע המועד, אנחנו לוקחים את הכסף הזה ומשתמשים בו. כולנו מכירים מה קורה ביוני, נכון? מגיע יוני, ממי, לא יוצאים יותר, עוצר יציאות. אין מסעדות, אין פאבים, אין כלום, יש חתונות, נכון? לא יכולים לצאת מהבית. אז אנחנו יודעים שהחתונות האלה יגיעו. שימו את הכספים האלה, תמפו את הכל, תחסכו, תערכו לזה בהתאם, ושיגיע המועד, הכספים כבר יהיו שם. לא צריך להילחץ, לא צריך עוצר יציאות. זה קיים. אני יכול להגיד לכם סיפור אישי, אמיתי לחלוטין, אצלי במשק בית שלנו, מגיע חודש דצמבר, כל הכוכבים מסתדרים פלס, ויורד לנו איזה 15,000 שקל מתוך העובר ושב. למה? 2 ביטוחי רכב, 2 טסטים, ביטוח דירה, המקרר תמיד נדפק, אני לא יודע מה הקטע. אבל איכשהו זה קורה. אבל כל השנה נערכנו לזה, ולכן שמגיע המועד, אנחנו לוקחים את הכספים ומשתמשים בהם. לא נלחצים ולא כלום. אז בעצם, למה זה טוב לנו? אנחנו נמנעים מכל מיני חובות לא מתוכננים. אנחנו חיים בתוך גבולות היכולת שלנו, לא נכנסים לבועת אשראי. אני לא יודע אם אתם מודעים לכך, אבל יש אינדיקציות די חזקות לכל מיני בועות אשראי שיש כרגע במשק. בעיקר יש אנשים שחיים מהלוואה להלוואה. קונים בסופר בתשלומים, נכנסים לחוב, לוקחים הלוואה בשביל לחסות את החוב. לוקחים הלוואה בשביל לחסות את ההלוואה. הלוואה רקורסיבית. לא טוב. יש איזה קטע כזה שבסוף אנחנו מגיעים לאיזשהו תנאי עצירה, וזה נושך אותנו. אנחנו לא רוצים את זה. צריך להימנע מכך. איך זה קשור למשכנתה? חישוב ההחזר החודשי. בעצם, אם ניקח את כל ההכנסות שלנו, וניקח את כל ההוצאות שלנו, אבל את כל ההוצאות שלנו, כולל השנתיות, נדע כמה כסף יש לנו כל חודש עבור דיור. פעם אחת, יושבים ביחד, זה מציק, אני יודע, אבל פעם אחת עושים את זה, יושבים וממפים את כל ההוצאות שלנו. מסתכלים על עובר ושב ב3 חודשים האחרונים ורואים מה אנחנו מוציאים. מגדירים את זה ורואים כמה כסף אנחנו מוציאים, האם זה מתאים לנו, האם אנחנו רוצים להיות בנקודה הזאת, האם אנחנו צריכים לבצע התאמות, אולי רוצים להוציא פחות על דלק ויותר על קניות, או whatever. עושים את זה פעם אחת, יש לנו את כל ההוצאות, מצוין. ההכנסות פחות ההוצאות, אלו הכספים שאנחנו יכולים להשתמש בהם עבור דיור. זה בעצם ההחזר החודשי המקסימלי שאנחנו יכולים לשלם. למה זה חשוב? נדבר על זה בפרק הבא. השאלה המתבקשת היא, איך אני יכול לחזות את העתיד? אז אנחנו לא יכולים לחזות את העתיד, אבל אנחנו יכולים לבצע איזשהו שערוך. אם אנחנו יודעים שאנחנו מתכננים להקים משפחה, כמה בערך עולה לגדל ילד? אם אנחנו יודעים שנניח אנחנו סטודנטים, ואנחנו עוד מעט נסיים את הלימודים, נתחיל לעבוד, כמה בערך אנחנו הולכים להרוויח. אפשר לעשות איזשהו שערוך, לעבוד איתו, ואחר כך להתאים אותו מחדש. במידה ואנחנו מגלים שלא חישבנו נכון, יש לנו יותר הכנסות ממה שציפינו, או לחלופין, לא חישבנו נכון, יש לנו יותר הוצאות ממה שציפינו.
אנחנו יכולים להוציא פחות או לשנות את התנאים. אנחנו נדבר על זה באחד הפרקים הבאים. אבל עדיף בכל מקרה לתכנן ולבצע התאמה מאשר פשוט לנחש. לנחש זה לא טוב. יש לזה השלכות מאוד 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 גדולות, ואנחנו נדבר עליהן בפרקים הבאים. סוף פרק ב', שאלות.